בכל ההודי קיימים שמונה סוגי ריקודים, כולם צבעוניים והרמוניים. שלום יעל פעל. שלום שלום. נמסטה. נמסטה. תודה רבה לך על השרי. בבקשה, זה אוצרי פשוט, אבל גם הפשוט הוא היפה, זה מה שיפה מאוד. יש חוקים בשרי? צבעים, מתי? זה קשה לי להגיד, אבל אני רק יכולה להגיד שזה שרי שהוא שרי של ריקוד, שהוא יותר קצר מהרגיל, בדרך כלל הוא יגיע לך עד הרגליים למטה, כי אם את לא רולך את הנעליים, הוא יהיה ממש יגרר למטה. זה של ריקוד הוא בעצם יותר קצר. יותר קצר, לופשים אותו עם מכנסיים, כדי שאפשר יהיה לעשות מאות רגליים, להניף אותם, לעשות את כל הפיסולים האלה במרחב של הגוף. איך את התחברת לריקוד ההודי? מחול הודי. מחול הודי. מחול הודי. אני כל חיי רקדתי. ריקוד קלאסי, מודרני, יצירתי. וכשגדלתי לאט לאט חיפשתי משהו אחר, נמשכתי למוזיקת עולם ולתנועות שמאחורי מוזיקת העולם. וכשיצאתי לטייל, כמו כל ישראלי, חיפשתי לא רק לטייל אלא גם את הריקוד בכל מקום שטיילתי בו. מהר מאוד הגעתי להודו והתאהבתי. זה היה מקום שלישי. בהודו או בריקוד? בהודו ובריקוד. בעצם באתי כדי ללמוד ריקוד. זה היה הפוקוס והמטרה, אבל התאהבתי בהודו עצמה. בטיול למדת לרקוד? זה לא משהו שלוקח שנים? כמה שנים רקדת בלט ומחול קלאסי? הרבה שנים, הרבה שנים. אבל הטיול היה לא רק לצורך טיול, היה לצורך חיפוש הריקוד בשבילי. איזשהו משהו אחר ממה שיש. וכמה זמן למדת שם? שמחברים הכל יחד זה 5 שנים. 5 שנים? כן. וואו. כן. מה מאפיין את המחול ההודי? המחול ההודי מאופיין בהרבה מאוד אלמנטים, אבל בעיקר יש לנו תנועות עיניים, שימוש בידיים במודרות, ומקצבים, מקצבים שיש לנו פה פעמונים ברגליים, ואנחנו מקישים אותם על הבמה, זה נותן עוד יותר עוצמה לקצב הזה. אז זה 3 אלמנטים ראשיים, בכל סגנון זה קצת אחרת. מנח הגוף הוא אחר, אבל האלמנטים האלה דומים, הבעות פנים, הבעות דרך כף היד. עוקדים אותו לבד או שזה חלק מקבוצה? גם וגם, גם וגם. הסגנון שאני רוקדת למשל, שבא מהדרום, קוראים לו קוצ'י פודי. קוצ'י פודי? כן, קוצ'י פודי, זה כפר קטן וחמוד, שקוראים לו קוצ'י פודי באנדרה פרדש בדרום הודו. שהיו שם, זה התחיל כלהקה, יש שם גורו רוחני וגורו לריקוד שלימד את האנשים, הם היו נודדים כלהקה ומופיעים. לאט לאט זה הפך להיות גם סולו, כך שבמקום שאת תהיה הנסיכה ואני אהיה המלך, והוא יהיה האיש הקוף והוא יהיה האיש הפיל, אני יכולה להיות כולם ביחד בריקוד אחד, שזה בעצם כבר סולו. אז קיבל כל מיני גלגולים. יצא לך להופיע כבר עם הריקוד כמובן? כן, כן. איפה? גם בהודו, גם בארץ. כן, איך הם קיבלו אותך בהודו? כאילו, את יודעת, את לא נראית הודית. אני לא נראית הודית. לפעמים אני נראית יותר הודית עם קצת יותר מייקאפ, שהוא 2 גוונים יותר ממני, כדי שיהיה קצת. את יותר בכיוון פולניה. נכון. כן. עלית עליי. למשל, איך הם קיבלו את זה? איך הם קיבלו את זה? איך הם קיבלו אותך? את יודעת, לבוא וללמד מישהו שהוא, את יודעת, מבחוץ, זר, את הריקוד שלהם, את התרבות שלהם. כן, הם מקבלים את זה מאוד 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 טוב. הם מקבלים את זה בזרועות פתוחות. מישהו אחר בא לתרבות שלהם ורוצה ללמוד את התרבות שלהם. מתעניין בה. מתעניין בה. זה ריקוד שהוא לא רק מה שרואים בסרטים. בסרטים זה גלגול מודרני של הריקודים. הריקוד הזה הוא המהות שלהם, הוא הרוח שלהם, סיפורי התרבות שלהם. טוב, כל האלים מאוהבת לחלוטין בזה. יש לי סיכוי? כן, לא צריך לדעת איזה. תיק מי? תיק יו. קודם כל אני רוצה להקדיש לך. זה רק לנשים נשואות, לא? הרבה שואלים אותי, וטוב ששאלת, לא. אם אני אשים את זה, אני אתחתן? את רוצה להתחתן? דבר על זה אחר כך. זה לא רק לנשים נשואות. התיק הזאת היא עין שלישית, שעכשיו אני מסמנת לך אותה. העין השלישית, בניגוד לעיניים שרואות החוצה, זאת עין שרואה פנימה. כשאנחנו עושים מדיטציה ומתארים את זה גם ככה בריקוד, אנחנו מסתכלים פנימה לתוכנו, לנפש. אני מוכנה. להוריד נעליים? מוכנה. אני אלמד אותך שם? כן. בואי. בלי נעליים, כן? כן. נפטר מהדולצ'ה שלי? לרגע. בבקשה. נמברון יעל. זה נוח, תדעי לך. כן, זה נוח לך? כן. אז קודם כל אנחנו נגיד נמסטה. נמסטה. נמסטה זה אומר, אני אומר שלום לא רק לך, אלא גם לנפש שבתוכך. כמובן. ואנחנו אומרים נמסטה לכוח שמעלינו. נמסטה. ונמסטה למורים ולגורוים שהביאו את הריקוד לכאן, ונמסטה לקהל ולאדמה.
בטח. וניקח פרחים עכשיו מהאדמה, את רואה? וביד אחת הפרח יישאר כך, וביד אחת... רגע, יש לי טבעת כזו שמרזיקים. מפריע לך. יד אחת כך, היד השנייה את זה, ואנחנו נברוק פרחים ונברך. אם זה במקדש, זה את מי שמייצג להם את האל. אם זה כאן, זה לקהל שלנו, אוקיי? נביא להם פרחים. ומה שנשאר לנו ביד... עכשיו, מה עוד אפשר לעשות? אפשר עם פרח. פרח? וכאן יש איזה מודרה, מנח כף יד מיוחד, שהוא דבורה. ואפשר לעמוד גם בצורה מסוגננת קצת יותר. תראי, אני לא רואה. אוקיי. ולעשות את התנועה של הדבורה. וואי, זה טוב ל... זה טוב לרגליים. זה טוב לרגליים. זה לא מקסים. אוי. רגע, סליחה, פרח.